שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שוש אליז, מתקשרת הילרית הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. אני רוצה שוב להודות לכולם. יש כאן הרבה אנשים טובים, מפרגנים, פשוט כיף ונעים לקרוא את ההודעות שלכם ואת הפרגון. את כל מה שאתם אומרים ומשתפים, יש הרבה אנרגיות אור, ותודה עליכם. אני מאוד מאוד מעריכה. והיום הנושא שלנו הוא יהיה כזה. במי הוא בחר? בך או בה? בואו נבדוק. במי הוא בחר? בה או בך? תחשבו על הבן זוג שלכם. הסרטונים מתייחסים גם לגברים וגם לנשים. אם גבר צופה בסרטון שלי, אני מזמינה אותך לחשוב על האקסיט, על הבחורה שאתה לא איתה כיום, שאתה בנתק איתה. אז כך שאני מדברת בלשון נקבה, אבל זה מתייחס לשני המינים. אז בואו נבדוק במי הוא בחר, בך או בה. או, מעניין מאוד. הוא בחר בה, זה נראה ככה. למה? כי היא כפתה פשוט את רצונו בכוח. מה זה אומר? יש כאן מעשה טומאה. אני לא אוהבת להשתמש במילה הזאת, אבל כישוף. וזה מה שגרם לפרידה ביניכם. זה מה שגרם לפירוק הקשר ולהרס. תסתכלי. קודם כל, את רואה? יש כאן מגדל, והכל נופל מהמגדל, מתרסק, מתפרק. וכאן זה השטן, ומה היא עשתה? היא פשוט קשרה אותו. היא עשתה מעשה שלא יוסלח, אסור לעשות דבר כזה. אסור. לכפות את רצונו בכוח, ושהוא כאילו רוצה להיות איתה. בעצם זה מה שגרם לו להחליט להיות איתה. הוא בחר בה. והוא עזב אותך למענה. הוא המשיך הלאה. אבל עברה איזושהי תקופה, למרות שהוא המשיך הלאה, אבל הוא כן נעצר מדי פעם ועושה חשבון נפש עם עצמו, בהתבודדות, לבד. הוא חושב, איך ככה שפתאום החלטתי, פתאום משום מקום, לעזוב וללכת. כן הייתה פה אהבה. כשהוא היה פוגש אותך, הוא היה ניגש אלייך, בא אלייך באהבה וברגש. הוא נזכר בך. את אישה מוארת, יפה, מטופחת, מאוד מאוד עוצמתית, קרייריסטית, וכל הזמן חושב עלייך שאת אישה ברמה מאוד גבוהה, עם קריזמה. את גם אישה שיכול להיות את עוסקת במיסטיקה, שאת עובדת עם אנשים, את עוזרת לאנשים, ויש בך אנרגיות נסתרות כאלה, שהוא לא יכול לקרוא אותך עד הסוף. הוא לא יכול לדעת מה מתחולל בתוך ליבך. את
תמיד הוא ראה אותך כמישהי חזקה, עוצמתית, שיכולה לעבור כל מכשול. את מצליחנית, כל תוכנית שאת מציבה לעצמך, את שואפת, את מצליחה, ואת משיגה את התוצאות שם. אתם הלכתם בכיוונים שונים. אבל הוא לא לגמרי סגור על הניתוק הזה והפרידה ממך, כי את עוברת לו כל הזמן במחשבות והוא מתלבט. לשלוח לה אס-אמס? לא לשלוח לה אס-אמס. להתקשר אליה? לא להתקשר אליה. כל הזמן זה בראש שלו, במחשבות שלו. אבל זה רק בגדר המחשבה. הוא רוצה להביא איזון לקשר. הוא לא רוצה להיות איתך בכסח. הוא רוצה להיות איתך בטוב. אבל הוא גם יודע שאת תעשי לו חקירה. תשעה כזאת היא מלכה, את חזקה. את לא תעבירי את זה בשתיקה. תגידי לו, מה קרה? נזכרת לבוא? איפה היית? למה בכלל הלכת? אתה תחקירי אותו. מה קרה? למה הוא מתנהג ככה? למה? הוא עזב והוא קשל איתך בקשר. את גם זוכרת לו. כל פרט, את זוכרת לו כל דבר שהוא עשה. אתם הייתם פוטנציאל מאוד מאוד טוב לקשר שהיה יכול להגיע לחתונה, לחופה. היה פה פוטנציאל מאוד מאוד טוב, לאושר. אתם ביחד אנשים מאוד עוצמתיים וחזקים, והייתם יכולים לעבוד ולהרוויח כסף ולבנות משפחה. הוא גם לא מספיק שידר, לא מספיק יראה לך את הרגשות שלו כלפייך. הוא הרבה פעמים שמר אותם לעצמו. הוא לא היה אומר, בגלל שהוא לא היה משדר ולא היה מבטא רגש כלפייך, לא היה אומר לך אני אוהב אותך. אז את בספק שהוא הלך בגלל שאת חושבת שהוא ניצל אותך, והוא פשוט כל הזמן הזה לא היה אמיתי. אבל כן היה לו רגש, פשוט הוא היה מסתיר ממך את הרגש. הוא לא היה נותן לך ולא היה נותן לך להרגיש. את בטוחה שהוא בגד בך ועזב אותך למען מישהי אחרת. את צודקת, הוא עזב אותך למען מישהי אחרת, אבל זה נעשה בתומעה. זה לא כי הוא רצה להיות איתה. היא הייתה מאוד מתוחכמת, מאוד ערמומית, והיא תפסה אותו. אתם יודעות איפה. אתן יודעות איפה. היום הוא לא טוב לו. הוא מנסה להתעלם מהתחושות שלו, מרגשות, לא להקשיב למחשבות שבאות לו, לא לראות את האמת, את המציאות. הוא בורח מאוד, מאוד מאוד בורח מהגעגוע שלו כלפייך. הוא כן מרגיש מאוכזב. הוא מרגיש מאוכזב מעצמו. אבל יהיו פה בשורות טובות. יהיה פה איזושהי בשורה טובה. בואי נראה מה זה. מראים לי פה התחלה חדשה. קשר שהוא יכול להוביל אותך למיסוד. התחלה חדשה, אהבה חדשה. אומרים כאן, אל תדאגי. אל תדאגי. גבר שיכנס לחיים שלך הוא יהיה מבוסס. בואי נראה מי זה. מישהו חדש או שזה אותו אחד? לא, זה יהיה מישהו חדש. זאת אומרת, איתו את תורקת דלת לעבר שלך, סוגרת את העבר שלך, ואז נכנס גבר חדש ואהבה חדשה. בן אדם יכול להיות איזה סלב, מישהו חדש בעל השפעה מאוד גדולה. אנשים אוהבים אותו. זה לא סתם מישהו. מישהו עם השפעה גדולה על העולם, על האנשים. יכול להיות הוא עושה דברים טובים בחיים. עוזר לאנשים. כן, בן אדם שאת יכולה לסמוך עליו.
זאת הייתה פריסה להיום. שיהיו בשורות טובות.